אתם שואלים אותי איך התחיל כל השינוי הזה, אם קודם שיניתי את נקודת המבט או את אורח החיים שלי, האמת היא שאני לא זוכרת. אני זוכרת ששיניתי בגלל לא אהבתי איך שנראיתי. לא נהניתי להסתובב עם עודף משקל, עם העובדה שאני לא בכושר, עם הבטן הרופסת, עם הידיים השמנות. לא היה לי נעים. ושאלתי את עצמי איך זה יכול להיות. 40 שנה כמעט את עושה דיאטות, ואיך את מוצאת את עצמך במצב הזה? אז אמרתי שצריך לשנות משהו. אז מה שיניתי? שיניתי כל פעם משהו קטן בהדרגה. התחלתי לשתות יותר מים, וראיתי שזה טוב לאור הפנים, וגורם לי לרדת במשקל, המשכתי לשתות מים. התחלתי לעשות ספורט, וראיתי שלאט לאט התוצאות לא מאחרות להגיע, והמשכתי לעשות ספורט. גיליתי שאחד הדברים שנותנים לי חשק לעשות ספורט, זה להשקיע בבגדים שלי. אם פעם הייתי לוקחת איזשהו טייץ וחולצה כזאת מאוהב וגדולה של יואב, אמרתי, רגע, כשאני מתלבשת יפה, נעים לי יותר לצאת, אז גם לספורט, אני אשים בגדים שכיף לי, והיה לי יותר כיף לעשות ספורט. זאת אומרת, כל פעם שיניתי דברים קטנים, התמדתי בהם, וככה הגיע השינוי. אז מי זוכר כבר מה, אם קודם זה היה נקודת מבט, או קודם אורח חיים? בסופו של דבר, היום אני מנהלת אורח חיים בריא, בזכות כל ההרגלים הקטנים האלה ששיניתי והתמדתי. ואתם יודעים, אם אני יכולה, גם אתם יכולים.